לקראת הבחירות לכנסת נמלאו ערוצי החדשות בסקרי בחירות, מהם עולה יחס מבטל ומדאיג לאוכלוסייה הערבית ולנציגיה. בסקרי מאקו מה 26 ו-28 באוקטובר, הוצגו המפלגות הערביות כגוש אחד. בסקר של וואלה מה 28 באוקטובר, סקר ננה 10 מה 28 בנובמבר, ובסקר כלי צה"ל מה 29 באוקטובר, לא מופיעים נתונים על המפלגות הערביות כלל. לא זו בלבד שהדבר מהווה עבירה על החוק, האומר כי בכל סקר בחירות יש להציג את הנתונים המפורטים של כל רשימה. נראה שיש כאן מגמה מסוכנת של הומוגניזציה של הציבור הערבי. בעוד שהמפלגות היהודיות זוכות כל אחת מהן להתייחסות נפרדת המבליטה לכאורה את ייחודיותה, חד"ש היהודית-ערבית, רע"ם-תע"ל הדתית-מוסלמית ובל"ד הלאומית-דמוקרטית, מוצגות כיחידה אחת שהמשותף לה הוא זהותם הערבית של חבריה. שבמקרה של חד"ש כלל אינה מחייבת. מקומם במיוחד הסקר שפרסם עיתון הארץ ב-28 בנובמבר, שבו לטענת העיתון, הציבור הערבי לא נזכר בשל קוצר הזמן. בבדיקה שערכנו עם חברת דיאלוג שערכה את הסקר עבור הארץ, התקבלה התשובה כי הכללתו של הציבור הערבי בקהל הנשאלים אינה דורשת זמן נוסף.